על רקע האינטיפאדה השנייה והפיגועים שבצידה, הצליחה הממשלה ב-2002 לבצע תיקון לחוק האזרחות שמשמעותו איסור כניסה לשטח ישראל לפלסטינים מהשטחים ולאזרחי מדינות אויב לצורך איחוד משפחות. מאז חלף עשור, הפיגועים פסקו, אך הפלסטינים, אזרחי מדינת ישראל, ובעיקר הנשים והילדים, ממשיכים לשלם את המחיר. על הנפגעים והפגיעות של חוק האזרחות, בכתבה הבאה. כולנו מאמינים כי בישראל של 2013, יש לכל אחת ואחד מאיתנו הזכות להתאהב ולחיות עם מי שחפצה נפשו. אך האם כך באמת הדבר? נולדתי בארץ, והוא נולד בעזה. מכירים אחד את השני מהילדות. התאהבנו והתחתנו. אנחנו עכשיו 14 שנים ביחד. אני לא מוותרת עליו, אני רוצה שישאר פה, ואני רוצה את הזכויות שלי מהמדינה. מה שמגיע לי אני אקבל. המדינה לא תחליט מי אני אתחתן, זה כבר הפרטיות שלי, זה לא שלהם. אני נולדתי פה, גדלתי פה, העבודה שלי פה, החיים שלי פה. כשאת מתאהבת בבן אדם, את לא חושבת. זה דבר ראשון. בצילה של האינטיפאדה השנייה, חוקקה ישראל חוק האוסר על כניסתם של תושבי מדינות אויב לשטחה לצורך איחוד משפחות. חוק זה, שנקרא חוק האזרחות, נכנס לתוקפו במאי 2002, והוגדר שנה מאוחר יותר כהוראת שעה. כלומר, כזה שצריך לחדשו כל שנה. החוק עבר בחודש אפריל האחרון בפעם העשירית ברציפות, והשעה כבר מזמן הפכה למדיניות של ממש. החוק עצמו הוא לכאורה חוק ניטרלי, שהוא אומר שאזרח ישראלי אינו יכול להגיש בקשה להכנסת פלסטיני לתוך שטח ישראל, אבל אנחנו כולנו יודעים, נפגעים הישירים מהחוק הזה הם הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל. בביטוח לאומי ובמוסדות, ההנחה הבסיסית שמי שנשואה לתושב שטחים עברה לגור בשטחים, והיא כבר לא תושבת ישראל, ושוללים ממנה את התושבות, מה שאומר שלא מגיע לה לא ביטוח בריאות, לא קצבת ילדים, ביטוח לאומי, הבטחת הכנסה, שום דבר בעצם. ברגע שאת לא אזרחית או תושבת, אין לך שום גישה לשירותי בריאות ורווחה דרך המערכות הציבוריות. זה אומר שאין קופת חולים, זה אומר שאין אפשרות לראות מומחים, זה אומר שאין אפשרות לקבל שירותי שיקום. כל מה שאנחנו בעצם זכאים לו, לא קיים. כשהייתי הולכת לביטוח לאומי, להגיש בקשות שהן הזכויות שלי, והפקידות שם גם היו אומרים לי, היית צריכה לחשוב פעמיים לפני שתתחתני מאחד מתושב שטחים, עשה לי ממש כאילו ירידה כזאת. נשים שלא יכולות להסתובב בביטחון, לא יכולות לפתוח חשבון בנק, לא יכולות לעבוד, לא יכולות להוציא רישיון עבודה. ואנחנו צריכים לזכור שמדובר במשפחות שהן ישראליות. זאת אומרת, הילד הוא אזרח ישראלי, אחד מבני הזוג הוא אזרח ישראלי, ואז נוצר מצב שבו בן הזוג השני הוא מעין חי כמו איזה רוח רפאים, בלי שום זכויות, וכל זה בגלל התיקון לחוק האזרחות. חוץ מאנשים, גם הילדים סובלים מהחוק, ובעיקר נמצאים במצב של תהייה מתמדת בדבר מצבו של האב, ולמה הוא לא נמצא איתם. לי אין ספק שיש פגיעות נפשיות ורגשיות לילדים שלא יודעים אם ומתי אבא שלהם יבוא, ומתי הוא פה ומתי הוא לא. בא לי לא לידינו. אני יודעת כל תינוק, איפה אבא, איפה אבא, למה לא איתנו, מה קרה, למה לא תעודה, למה ולמה, לא, הוא לא בן אדם, למה. כל מיני שאלות. אז אני לא יודעת מה להגיד לו, מה נענת את התינוק שלי. ארגונים חברתיים מעריכים כי ישנן כ-20 אלף משפחות אשר נפגעות יום יום מהתיקון לחוק האזרחות. משפחות שלהן אין את הזכות לקבוע איכן לחיות ואיפה לגדל את הילדים. משפחות שחיות בפחד תמידי מפני גירוש של אחד מבני הזוג. אני אמא לשישה ילדים ואני רק מחפשת לחיות בכבוד. זה מה שאני מחפשת. מאז 2003 משמשת הכנסת חותמת גומי להחלטת הממשלה. כך הופכת הוראת שעה למדיניות גזענית הקובעת באופן גורף, כי כל הפלסטינים באשר הם מהווים סכנה ומשום כך אינם יכולים לזכות במעמד.